כפי שניתן להבין, הפלסטינים החיים בגדה לא יכולים להרשות לעצמם לעסוק בדבר אחר מלבד הסרת נטל הכיבוש מחייהם. כך היה גם השבוע בכפר אל מעסרה, דרומית לבית לחם. Since October 2006, we start organizing these actions against building the wall to the west of the village, confiscating hundreds of dunam and abandoning thousands of dunams of the villagers. כל אחד מכם היה, לא היה מקבל את המצב הזה ההפוך. לא היה מוכן להתחלף לשנייה עם אף פלסטיני שחי פה. המאבק במעסרה מתאפיין במחויבות לאי אלימות, יצירתיות וניסיון לדיאלוג עם החיילים בשטח. Look to the people how much they are nice and they are not hating you to, they don't want to kill you. So, put your eyes in my eyes, remove this shell. Remove this shell. Sometime when we talk with the soldiers, we read the eyes for them. They want to be with us. We make for him thinking and this is the first step for our victory. ואכן, בטווח הארוך ייתכן ומדובר בניצחון של אנשי אל מעסרה. תמונות של ילדים ואזרחים המנסים ליצור דיאלוג עם חיילים המשיבים בירי מופצות ברחבי העולם ומשנות את התודעה הבינלאומית כלפי המצב. מידע על הצטרפות להפגנות השבועיות בכפר ניתן למצוא בדף הפייסבוק של אנרכיסטים נגד הגדר.